נגמרה לך הרשימה החמה? נמאס לך לרדוף אחרי החברים שלך? רוצה למצוא אנשים הנכונים לעסק שלך? אינטרנט זו אחד התשובות, ואם תיתן לי 3 דקות, אראה לך בדיוק איך אני עושה את זה. אבל קודם כל, מי אני ולמה בכלל כדאי לך להקשיב לי? שמי אדריאנו, 187 צירופים אישיים שצירפתי עם הטכניקות שאני אלמד אותך. מעל 40,000 מפיצים ברחבי העולם, למעלה ממיליון ש"ח הכנסות בשנה בשיווק רשתי. לא, אני לא עוד מומחה בתיאוריה, אני אראה לכם איך אני באמת עושה את זה. שיווק רשתי לומדים אך ורק ממי שכבר הצליח. תפסיקו ללמוד מכל מיני גורים שמוכרים קורסים הצלחה בשרש, אבל בפועל אף פעם לא עשו את זה. אנחנו ממש בתוך המגרש, היום. לא נלמד אתכם תיאוריות אלא אסטרטגיות פרקטיקות שאני משתמש בהם כל יום. אז איך עובדים באינטרנט? אם תשאל את האפלן שלך, הוא כנראה יאמר לך, עזוב, זה לא משתכפל. אם אתה רוצה לעבוד באינטרנט, זה מה שאתה צריך לעשות. לבנות עמוד נחיתה, אוטו-רספונדר, PPC, SEO, בלוקינג, ועוד כל מיני דברים שבסוף יוביא אותך לכאב ראש גדול. אז כן, האפלן שלך צדק. זה לא עובד וזה לא שכפיל. עד עכשיו. בימים האלו אנחנו משיקים מערכת חדשני, שתשנה את חוקי המשחק. אנחנו נראה לכם אסטרטגיות מוכחות ופשוטות שמביאה לנו ושתוכל להביא גם לך תוצאות באינטרנט. אלו שיטות בהם השתמשנו ליצירת רשת של מעל 40,000 איש והכנסות של למעלה ממיליון ש"ח בשנה. אני אראה לך איך תוכל להרוויח כסף גם מאלו שלא יצטרפו אליך לעסק, כמה וכמה פעמים, והם עוד יאמרו לך תודה. איך להגיע למיליוני אנשים בעולם עם ההזדמנות שלך? אז תפסיק לרדוף אחרי המשפחה שלך, החברים והרשימה החמה. תפסיק להטריד אנשים זרים שאתה לא מכיר. תפסיק לבזבז כסף על חלוקת דיסקים, פליירים ושיטות פרסום שכבר לא יעילות. ובואו לגלות את הדרך החדשה שבה אנחנו והמצליחנים הגדולים משתמשים וממנפים את הטכנולוגיה האינטרנט לטובת עולם השרש. בעוד מספר ימים אתה הולך להיחשף למשהו שעוד לא ראית, שהולך לשנות את הצורה בה עשית שיווק רשתי עד היום. אז פשוט תשאיר לנו שם ואימייל והמידע בדרך אליך.